שלום וחג שמח, ברוכים הבאים לערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות באתר האינטרנט ובערוץ היוטיוב שלנו. איתי באולפן דימה טאיה. שלום. שלום דימה. חג שמח. חג שמח לנו. בשורות טובות, בעזרת השם. תודה רבה. דימה, למי שלא מכיר, רבים מכירים, אבל מי שלא מכיר, דימה היא פעילת הסברה, חיפאית, ערבייה, ליכודניקית, כאילו... איך זה קורה? לא יודע, אני אתן לה להסביר, בואו נחסוך למילים. הכל מהכל, כן. דימה, ספרי לנו, מה זה אומר פעילת הסברה ערבייה ישראלית? קודם כל, אנחנו חלק בלתי נפרד מהחברה הישראלית, ואני כערבייה ישראלית, ציונית, אוהבת להשמיע את האמת על המדינה. אנחנו עומדים בחזית ההסברה, גם בשבוע אפרטהייד, שאולי אתה לא יודע, אבל כל שנה יש לכם חגיגה, דגלי אש"ף, וטוענים שישראל מדינת אפרטהייד, ומגיעה לשם אחת מהאזרחים שחיים בתוך המדינה, ושופכת אור לחושך שהם מציינים שם. איפה כל זה קורה? גם בדבלין, גם בארצות הברית, גם בכל העולם כמעט. אז את טסה בעולם, כן. ואומרת, לא כצעקתה, ישראל מדינה משקפים את דמוקרטית. האמת על המדינה, שיש פה אזרחים מכל הגוונים, מכל הדתות, שחיים בצד החברה הישראלית, מדברים על מדינת ישראל כמדינת חוק, ותתפלא, לפעמים הם גם אומרים, את לא ערבייה, את כאילו לימדו אותך לדבר ערבית. אלפו אותך. כן, או שאלפו, מושגים כאלה קשים. אנחנו נלחמים כדי באמת שהאמת תצא לאור, ותמיד אני מזמינה אותם לבקר בארץ, ולהסתכל על הדו-קיום ועל החברה היפהפייה שיש לנו פה. ולצערי יש גם פה דברים שצריך לתקן, הרי לא חסר לנו אויבים גם מבפנים. אז דימה, מה שמעניין אותי, זה שאלה שהייתי רוצה לשאול. איך את כערבייה מסתובבת בעולם ואומרת שישראל היא מדינה שוויונית, דמוקרטית, את אומרת שאת ציונית. נכון. ואני רואה מהצד השני... אתה לא חייב להיות יהודי כדי שתהיה ציוני. לא, אבל אני בא ואומר, עומדים מהצד השני יהודים שצועקים את ההפך. לא, זה אפרטהייד. הם באים ואומרים לך, לא, לא. לא, מי שעומד זה לא יהודים שצועקים אפרטהייד, זה... אני שומע שיש יהודים פה שאומרים אפרטהייד. כן, אבל אנחנו מתמודדים בעיקר עם אנשים גם שהם מאותו מוצא של מדינה, אייריש, אמריקאנס, אפילו איראניאנס בקמפוסים, אז יש לך כל מיני, יש פה בעיה שהתקשורת, יש דה-לגיטימציה, והתקשורת כל הזמן מנפחת שקרים ומציגים דברים באופן לא נכון, והם רוצים לשמוע מאנשים שחיים בפנים. אוקיי? וזה מה שאנחנו עושים בעצם. אז בעצם הם מתבססים על תקשורת ישראלית כשאומרים שזה אפרטהייד? גם, את האמת, התקשורת הישראלית עושה לנו המון נזק, גם השמאל הרדיקלי. השמאל הרדיקלי הוא מאוד מאוד מסוכן. והנה ערוצי אל-ג'זירה, אני מקנה אותם, ערוץ 12 וכל הערוצים האלה, הם עושים לנו נזק. חברי הכנסת הערבים עושים לנו נזק בכנסת, הרי יש לנו בעיה, בג"ץ צריך לא להכשיר אותם, הם לא יכולים להיכנס, להיות תחת דגל ישראל, במדינת ישראל, לטעון שמדינה היא אפרטהייד ואתם מתפרנסים מהכנסת, זה ניגוד אינטרסים, אז תחליטו, או שאתם הולכים לפרלמנט בעזה, או שאתם יושבים תחת הפרלמנט בכנסת ומכבדים אותו, ולא עושים שיסוע והסתה בין המגזר לבין החברה הישראלית, להפך, תושיטו יד למגזר. אני ברשימת חברי הכנסת לליכוד, בעזרת השם יום אחד אני אהיה חברת כנסת, אני אייצג את עם ישראל היפה והיקר, ואני אושיט יד למגזר שלי, אני רוצה שהצעירים במגזר ישתלבו ויהיו חלק ויהיו ממש בעניינים. כלומר, את אומרת שהליכוד, בניגוד לתדמית שמנסים ליצור, לא? זה בעצם לא מפלגה שבאה ומפלה את המגזר הערבי, אין היום ייצוג לחבר כנסת ערבי בליכוד. נכון. זה כי אפליה או כי פשוט המגזר לא מתפקד בהמוניו? קודם כל, הליכוד היא מפלגה ליברלית, חברתית, מגוונת, עובדה שאני בתוך הרשימה, אז אי אפשר להגיד שלא, יש לנו 300,000 מתפקדים שהם בוחרים, אנשים אינטליגנטים, חכמים, הם יודעים את מי לבחור, ואני רוצה להודות להם על התמיכה
האדירה שהם תמיד נותנים בתוך הפריימריז. כן, צריך עוד שיתפקדו לליכוד, וצריך ככה כמה, אתה יודע, יש חוקה בליכוד, אבל המסע בסופו של יום הוא משתלם. בסופו של יום, הרי המטרה שלי היא לשרת את עם ישראל ואת המגזר שלי, ובסוף זה ישתלם. אוקיי, מאוד מעניין, קודם כל זה מרענן וטוב לשמוע. בניגוד אגב, אני שומע מפלגות. יותר ויותר קולות כאלה מאנשים במגזר, אז זה אומר שכנראה הם היו שקטים. אני לא שומעת קולות כאלה, למה כל פעם שאנחנו... אנחנו מכירים את יוסף חדד, אנחנו מכירים אותך, פעם היינו צריכים לחפש בנרות, אני מכיר עוד כמה שמות שאני יכול ככה לשתוף. אנחנו עדיין, אבל זה לא מספיק. למה? כשרוצים להשתיק אישה, שיש לה קול שפוי, שהיא בעד המדינה ולוחמת בחזית ההסברה, שזו עבודה מאוד קשה, משרד החוץ לא עושה את העבודה שאנחנו עושים, ותתפלא, ובסופו של יום רוצים גם להשתיק את הקול הזה ולהשתיק את הקול הזה, ובסופו של יום לא יישאר לך קולות שבאמת מראים מייצגים את המדינה ומראים את תדמית מדינת ישראל מאוד חשובה. אני מסכים איתך לחלוטין. אגב, כשמשתיקים אותך, משתיקים עוד 100 אחרים שרואים מה עושים לך והם כשמשתיקים אותי, אנחנו שומעים את הקולות המשסעים והמסיתים של אלה שנמצאים דווקא בתוך הכנסת. עכשיו דימה, אני אשאל אותך ככה, יש איזשהו חיבור במיוחד בקדנציה האחרונה ראינו אותו, בין השמאל למגזר הערבי, שזה חיבור הכי לא טבעי שיש, כולם חושבים שזה חיבור טבעי, זה חיבור הכי לא טבעי שיש. כשאני מסתכל על האג'נדות שהשמאל מקדם, השמאל מקדם את הפרוגרס, שיח על מגדר. במגזר הערבי לא ממש יאהבו את זה אם מישהו יבוא ויכניס לימודי מגדר לבתי הספר הערבים באום אל פחם למשל. כן, תראה, אני אגיד לך משהו, החיבור הזה שאתה מדבר עליו הוא פייק. It's the highest fake that I can see. אז זה לא נכון, השמאל, השפה שלו היא לצערי היא שפה אלימה ואף פעם הוא לא חיבק את המגזר ואף פעם לא אהב את המגזר. מי שדאג למגזר זה הימין, כל הזמן. תסתכל בשלטון הימין, תמיד דאגו לתקציבים למגזר, תמיד דאגו לחינוך, לתרבות, לתחנות משטרה בתוך החברה הערבית. השמאל אף פעם לא חיבק אותם, להפך, הוא גורר אותם לנזקים שאחר כך קשה לצאת מהם. אז החיבור עם עבאס, זה לא ניסיון להתחבר לחברה? תראה, מנסור עבאס היה תופעה, הייתי אומרת קצת עם תקווה ועם סימן שאלה, הוא היה תופעה קצת שונה, אבל הוא עדיין, הבעיה שלו שהוא עדיין תחת האחים המוסלמים והוא לא יכול להתבטא, אבל לפחות הוא ניסה קצת, אתה יודע, אבל הוא לא, זה לא הצליח. אני חושב שהחיבור של השמאל איתו זה לא היה כי באמת רצו לעשות חיבור עם הערבים, אלא אינטרס פה, היה פה אינטרס פוליטי מאוד מובן. מסכימה איתך, היה אינטרס פוליטי, הרי בנט עלה לשלטון, לא בזכות. הוא עלה ממש באיזושהי קומבינה, ברוטציה עם לפיד, והוא אמר יאללה, מי שיבוא מהחברי כנסת המפלגות הערביות אנחנו ניקח. דרך אגב, גם אם מפלגה של עודי וטיבי היו מסכימים, הוא היה גם לוקח אותם, לא אכפת לו. למה? כי בנט ולפיד הם לא ימין, הם לא היו ולא יהיו. כלומר, בנט היה הולך עם כל מי שרק מקנה לו את הזכות להיכנס. עכשיו הוא לא רלוונטי בכלל לסיפור שלנו, אבל תסתכל על לפיד ועל היורשים שלו. הרי השמאל יודע שאין לו מנהיג, אין מנהיג לשמאל. תסתכל עכשיו על המפה הפוליטית, אין מנהיג לשמאל והשמאל רק עושה לנו נזק. אני חושב שראינו את זה בהמלצות לנשיא, שלפיד בעצם השיג את ההמלצות של המפלגה שלו ועוד 4 מנדטים ממפלגת העבודה ובזה זה הסתיים. אז שהם די חלוקים ביניהם. העם צריך לכבד את הכרעת העם. העם בחר ב2 מיליון בצורה ישירה ועקיפית בבנימין נתניהו לראשות הממשלה, ובכך זה היה. אנחנו עכשיו עומדים על יותר ב60 בקואליציה ברוב, וזהו, צריך לכבד את הכרעת העם.